טיפה על עצמך. אוקיי. אנחנו קוראים לך מי את, מה את עושה בחיים? כמה? אז אני ענת, בת 41, אשתו של יניב, ואימא ליונתן יאיר ותמר, קלינאי תקשורת, ומבת חפר. זהו, כן. מדהים. אם אני שנייה לוקח את כל התהליך ומסכם אותו לרגע אחד למשפט, שאת קמה איתו בבוקר, מבחינת הרגשה, מבחינת תחושה, מבחינת שינוי שאת חשה. אוקיי, זה משפט שאפשר להגיד, כאילו, לסכם את התהליך הזה בבום. מה באמת, כאילו, הדבר הכי חזק שאת מרגישה שקיבלת מהתהליך הזה והולך איתך ביום יום? זה קודם כל, אני מסתכלת על עצמי במראה ואני מבסוטה. אני מרגישה טוב עם עצמי. אני לא מתביישת, אני לא מסתירה את הבטן, שזה תמיד משהו שתמיד מלווה אותי. אז אני כבר לא עושה את זה. כאילו קשה להגיד את זה במשפט, כי זה כל כך הרבה רגשות, וכל כך הרבה תחושות, וזה רגשי, וזה שכלי, וזה חברתי, וזה כל כך הרבה דברים שמלווים אותי ביום יום, שאני אפילו לא שמה לב אליהם, ופתאום אני רואה תמונות ואני לא מאמינה שזאת אני. ופתאום ג'ינס עולה עליי, שבאמת לא עלה עליי. עכשיו, היום הוא עולה עליי, אבל הוא נמוך מדי, אני כבר בגיל כאילו שאני לא יכולה לבוש אותו, אבל הוא עולה, והוא עולה בכיף. אז, והילדים שלי רואים את זה, והם רואים שאני אוכלת טוב. אז הם שואלים אותי כאילו, וואי, אמא, ממש רזית. ואנשים שרואים אותי ואומרים לי שאני נראית בת 16 וכל מיני כאלה, זה... את באמת נראית מאוד מאוד צעירה. מאוד. תן לך 32. וואו! איזה כיף. מה היה לפני התהליך? אז בעצם אני אתחיל, נראה לי כזה אחרי הלידה של הבת שלי, שהיום היא כבר בת 6. נראה לי שזה היה התהליך הכי משמעותי. הייתי כבר בשומרי משקל כשהייתי ממש צעירה, אבל עשיתי איזה תהליך משמעותי אחרי הלידה של הבת שלי, וירדתי במשקל. ירדתי בצורה משמעותית, אבל ככל שהשנים עברו, כל פעם זה עלה, ועלה, ועלה. כאילו המשקל עלה, ואני לא ידעתי איך לחזור שוב לממדים שהייתי, ואיך עושים את התהליך הזה מבלי שמישהו ילווה אותי. ובינואר 2024 גיליתי שאני חולה בסרטן, וזה כמובן שינה את חיי מהמון בחינות, אבל גם עברתי שנה שלמה של טיפולים, מכימו וניתוח והקרנות, וכל התרופות שאני לקחתי, ובכלל, זה שהייתי חסרת מס והייתי חלשה, גדלתי, פיזית. רגשית זה עשה המון, רגשית עברתי תהליך מדהים של לאהוב את עצמי, לנסות לאהוב את עצמי, ולדעת לשמור על עצמי. אבל מבחינה של איך שנראיתי, הגעתי לשיאי. הגעתי למשקל שהייתי אחרי הלידה ויותר. ואני רק אחזור שאחרי שהחלמתי וטפו החלמתי ואני בריאה והכל טוב, החלטנו שאנחנו טסים לטיול ארוך לארצות הברית ולקנדה וקוסטה ריקה, טיול של 3.5 חודשים. ואני ידעתי שכשאני חוזרת לארץ, אני חוזרת לממדים שלי, כי ראיתי תמונות, ואני ממש, היה לי קשה לראות את התמונות. ובכלל, בהתנהלות היה לי קשה. זה לא שלא הייתי בכושר, לא זה, אבל היה לי קשה לראות את עצמי. ואז אתה עלית לי באינסטגרם, וראיתי אותך. ואני חייבת להגיד שכבר מהרגע הראשון רואים שאתה בן אדם טוב, שיש לך עיניים טובות. ושאתה מישהו שאפשר לסמוך עליו בתהליך כזה. ואני אומרת את זה ואני מתרגשת, כי זה באמת משנה חיים. אבל אז אמרתי, אוקיי, אני הולכת על זה, אני אדבר איתך כשאני חוזרת לארץ. היו לי כמה מטרות, גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה אישית, ואמרתי, אני מדברת איתך כשאני חוזרת. ביררתי עליך קצת, בצ'אט, היו רק ביקורות טובות, וזה סגר לי את הפינה, והתקשרתי אליך כשחזרתי.
וגם כאן אתה קנית אותי, כי אמרתי לך שאני אחרי החלמה, ושאני עדיין לוקחת תרופות אנטי-הורמונליות, ושאני רוצה להתחיל תהליך, ולא לקחת אותי מיד. אמרת לי לבדוק ולברר עם הרופא שלי, ועם הדיאטנית בבית חולים, ולברר שזה בסדר, וזה פשוט קנה אותי. אני הבנתי שיש כאן מישהו רציני שלא לוקח, יאללה, הלאה בבאללה, כל מי שרוצה, אני אעשה שינוי, לא משנה מה, אני מראה תוצאות. לא, זה הרבה יותר מזה. ואמרתי, אני הולכת על זה, ולקח לי חודשיים, וחזרתי אליך, ואמרת לי שחשבת עליי ושחיכית שאני אתקשר, וזה קרה. ציפיתי. אז אני שמחה שזה היה בסדר, כי מבחינת הרופא אני החלמתי ואני בריאה, ומבחינת הדיאטנית גם, והלכנו על זה, והשאר היסטוריה באמת. בשום רגע לא הרגשתי שאני סובלת, רחוק מזה, הרגשתי שאני יכולה הכל. כן, צריך רגע להסתגל, לשנייה רגע, בדיוק, לסגל הרגלים חדשים, לראות את הדברים קצת אחרת, כן, קצת לשקול, כדי לדעת פרופורציות, לצלם כל דבר. שושי הייתה וואו, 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 אחד גדול, מבחינת כל כך הרבה דברים. היא הייתה איתי בוקר, צהריים, ערב, כל הארוחות, הכל צילמתי לה, וגם אם הייתי אמורה לחודשיים, המשכתי לצלם לה, והיא הייתה בשבילי, והיא הייתה בשבילי כשהייתי במסעדות, וצילמתי לה את התפריט, והיא אמרה לי מה לבחור, ומה היא בדרך כלל בוחרת, ואם לא זה, אז מה כן? אז גם במסעדות, וגם צחוקים שלנו, וכבר הפכו להיות בדיחות שלנו, וזה כל כך משמעותי. הליווי, זה אחד הדברים הכי מדהימים שהיו בתהליך הזה. כי אני חושבת שאפשר לשקוע, אפשר להתבאס על עצמנו, אבל יש כל הזמן רוח גבית. עכשיו, אני מודה שלזומים אני לא תמיד נכנסתי, אבל תמיד היית שם. היית שם בקבוצות, ואתה עונה על שאלות, ואתה שם, ומי שצריך, וכל הזמן אתם שולחים הודעות של מי שצריך אותנו, אנחנו כאן, ואתם עונים באופן פרטני, כל הזמן להרים. אני עפתי על זה. זה כל כך משמעותי לתהליך הזה. עכשיו, חוץ מזה שהייתם שם, גם נתתם כלים פרקטיים. מה לעשות? והכי אני חושבת שלקחתי איתי, זה שלא קרה כלום. סבבה, אז אני אוכלת בשישי בערב מה שבא לי, באמת, מה שבא לי. ואני בצהריים אוכלת קצת פחות, לפעמים גם ארוחת צהריים חמה, וזה בסדר. ואז אני אוכלת מה שבא לי, ויום למחרת אני עושה, שוב, אני חוזרת לתהליך. ולא מלכה את עצמי. בשום רגע לא הלקטתי את עצמי. לא כעסתי על עצמי שאכלתי, איך אכלת את זה ולא אכלת את זה. אז איך הרגשתי לפני התהליך בעצם? לפני התהליך לא רציתי ללכת לים. הים היה מקום שאני לא אוהבת אותו. עכשיו, אני לא אוהבת את החול ואני לא אוהבת את הגלים וזה, אבל זה לא קשור. לא אהבתי לראות את עצמי בבגד ים, להיות בבגד ים. לא הרגשתי בנוח, תמיד כיסיתי את עצמי. יש תמונות מקוסטה ריקה שהילדים ויניב הם בגדי ים וזה, ואני כזה עם בגד ים ושמה על עצמי איזה של כזה או איזה משהו כזה כדי לחסות. כי לא הרגשתי בנוח, פשוט לא הרגשתי בנוח. ובכלל הלכתי עם בגדים צמודים, היום אני הולכת. ראיתי את עצמי בסרטונים, סתם, איזה סרטון כזה שעשיתי פעם יוגה מאחורה. אני הייתי בהלם, לא האמנתי שזאת אני. כאילו, את השבן שלי, כאילו הכל נראה רע. איזה משקל הגעת? אני הייתי 70. גובה 1.68 מטר. פשוט לא נראיתי טוב. לא הרגשתי טוב. כאילו היו ימים שהרגשתי סבבה וזה, אבל בגדול, ככה הרגשתי לפני התהליך. כן. זה קודם כל להיות שלמה עם עצמי. למרות שאני כן מאמינה שלא צריך לרדת במשקל כדי להיות שלמים עם עצמנו, אבל זה איזה תהליך כזה רגשי נפשי. ועדיין, אני שלמה עם עצמי, ואני רואה את עצמי במראה, ואני מרגישה טוב.
ואני חושבת שהגעתי להרגלים שלא היו לי לפני, וזה שלא לחטוף את השאריות של הילדים, שזה ברור שלא לחטוף את השאריות של הילדים. כולם מדברים על זה, אבל פה באמת הצלחתי לא לעשות את זה, ולא לחטוף ככה כאילו מהסיר, אלא יותר להיות שקולה ומדודה. ואני חושבת שאלה דברים שממש נכנסו. ההרגלים האלה, הטיפים הקטנים האלה, הצעדים, וואו. הצעדים. שוב, לא הגעתי וואו, ל-20 וכמו שבנות שולחות בקבוצה, אבל הגעתי לצעדים יפים, והייתי מבסוטה מזה. כן, השעון הזה שכאילו קניתי אותו בעקבות. חבר חדש. חבר חדש. אני גם התחדשתי. כן, תתחדש. אז אלה נראה לי הדברים שלקחתי, כן. אז זה מצולם עכשיו? אוקיי. אז התחלתי במשקל 70, וסיימתי, סתם, במשקל, אני עכשיו 57-8, נגיד 58 כזה בממוצע. בכמה זמן? ב7 חודשים. ב7 חודשים עשיתי. כן. וגם היו רגעים, היו שבועות שלא ירדתי. אני מודה, אני תלמידה טובה. אומרים לי לעשות משהו, אני עושה אותו. אבל אני גם לא סבלתי מהיותי תלמידה טובה. כן, את אוהבת את זה. אני רואה תוצאות. רוצה שאני אקשה עלייך שאלה קשה? כן. שואלות אותנו את זה הרבה בטלפון. כן. מה שונה כאן, כאילו, מה הקסם, מה השיטה? שאלו אותי את זה גם. כל מי שרואה אותי שואל אותי. מה השונה? מה כאילו, השונה? איך זה מצליח? מה הקסם? אני חושבת שהליווי זה מפתח. זה ממש אבל מפתח. כל תהליך נותן ליווי. לא. זה מה לא, שאומרים. לא, לא. זה מה שאומרות. לא כזה. זה לא ליווי כזה. ממש לא כזה. אגב, דיברתי עם המאמנת שלי, ותיארתי לה את מה שאני עושה. היא מפה, היא לא מכירה אתכם, היא לא יודעת. אמרתי לה איך אני אוכלת ומה, ואת הליווי, ואת זה שנשקלים כל יום. והיא אמרה לי, זה התהליך הכי טוב ששמעתי עד עכשיו. היא אמרה לי את זה, שאני מאוד סומכת עליה. היא אמרה לי, זה הכי קרוב למה שאני עושה, כי גם היא עושה כאלה, כאילו, קטן כזה, פרטי. והיא אמרה לי, זה מה שצריך, להישקל כל יום, ליווי, לשים את הדגשים על הצעדים, על הכוח, על מים, על חלבונים כמובן. כל הדגשים שאתם מדברים עליהם, זה בדיוק הדגשים שהיא גם מדברת איתנו באימונים, באימוני כוח. אז אני חושבת שאלה הדברים, אני לא יודעת, קשה לי להסביר, אבל אני חושבת שכאילו יותר מזה, אבל זה לי מרגיש שונה, לי מרגיש אישי. אני אגיד לך מה, זה אישי. זה חליפה תפורה לי, אחרי שעה וחצי שדיברתי עם שושי, ואמרתי לה, מה אני אוכלת, מה אני לא אוכלת, מה אני לא יכולה לאכול. והיא הכינה לי תפריט של דברים שאני אוהבת. ואם הגדלתי את התפריט או דברים שאני פתאום בא לי לאכול, אז שאלתי אותה במהלך הדרך והיא אמרה לי איך להכניס אותם. אז זה גם משהו שהוא לא מובן מאליו. לשבת ולשמוע אותי. לא עוד איזה מישהי שמגיעה ואוקיי, הנה, קחי תפריט כאילו כמו של עוד 100 אחרות. לא, זה שלי, זה החליפה שלי. וזה כאילו קלישאה, כל אחד תופרים לו חליפה. אבל זה נכון. אז זאת התחושה. גם באמת במיוחד עכשיו, וגם לא בטוח שלכולם יש כוח עכשיו לעבור כאלה תהליכים, אחרי מה שעברנו. אז שדיברנו קודם על לאן הגעתי היום, אז הגעתי למידה 38, אתה יודע כמה זמן לא ראיתי 38? כמה היית? הגעתי בשיאי ל-42, ו-40 זה היה כזה הרבה שנים, בהרבה שנים האחרונות זה היה 40. אבל 38? 36 אני לא מנסה להגיע, אני גם לא רוצה. זה נשמע כמו של כן. ילדות כזה, 36 לא? כן, זה נכון, כן. 38 זה מידה שלא הכרתי שנים. ודברי על זה שאת נראית פי 6 יותר צעירה, כאילו, אני לא יכול עם זה. זה מטמטם אותי. כאילו, ירדת איזה 10 שנים, כאילו, באמת, אני... יש מצב. אמיתי. כן, יש קודם כל מצב. את קורנת, את ממש קורנת, ורואים את זה. כן. גם בנראות הוויזואלית, בטח בעלך כל העם. כן, הוא כזה, כמו שנפגשנו, זה, כן, מדהים. ממש. זה כיף. אז אם הייתי ממליצה לחברה, ברור, אני עושה את זה.
אני כבר עושה את זה. ואני עושה את זה, קודם כל אני מספרת עליכם, מספרת על איזה אנשים אתם, ואיזה מדהימים אתם, וכמה אפשר לסמוך עליכם, וכמה זה לא מובן מאליו. וגם אני חושבת שגם הרבה שואלות אותי באמת, למה? כאילו, מה קורה שם? ואני מסבירה בדיוק מה שאמרתי קודם. זה תהליך שהוא אישי ופרטני, וכל אחת היא עולם ומלואו, ואני חושבת שכל אחת יכולה לעשות את זה. אם היא רק תחליט. אם היא רק תחליט, ותאמין שזה יכול לקרות, ולא תרים ידיים, למרות שאי אפשר להרים ידיים איתכם. זה לא קורה. סתם, יכול להיות שזה קורה לבנות, אבל אני לא הרגשתי את זה. אז זה פשוט שווה את זה, וברור שזה שווה את הכסף. נכון, זה לא זול, אבל אני שמתי את זה בצד. היית נכנסת לתהליך? ברור, איזו שאלה. אבל ברור שהייתי עושה את זה. הייתי עושה את זה גם אם זה היה עולה אותו דבר, וגם אם זה היה עולה קצת יותר, הייתי עושה את זה. למה? כי שנייה שמתי בצד את העניין הכספי. וראיתי אותי. עכשיו, אני יודעת שלא כולן יכולות להרשות לעצמן, ואת זה אני בכלל לא שופטת, זה כאילו לא בא מהמקום הזה, וברור, כאילו לא כולן יכולות להרשות לעצמן, אוקיי. אבל אם מישהי כן יכולה להרשות לעצמה, וכזה אומרת, טוב, נו, זה יותר מדי, אז לא לחשוב פעמיים. כי זה באמת משנה חיים, זה משנה תחושה, זה משנה... שוב, זה לא מה שקובע את השמחת חיים שלי, או כמה אני אוהבת את עצמי, זה לא אמור לקבוע. כן? המשקל לא אמור לקבוע, אני אומרת את זה, וזה חשוב להגיד. אבל הוא תורם, והוא תורם לתחושה ולנוחות, ולתחושה בתוך הבגדים, ולקניות שבא לי פתאום לעשות. בא לי כל הזמן לעשות קניות. וזה תורם כשאני הולכת, כשאני טסה לווינה, ואני צועדת את הצעדים, ואני עפה על עצמי עם ה-20,000 צעדים ביום, ולא הייתי בכלל חושבת על זה, אם זה לא היה אתם. עזוב את המשקל, עזוב את האוכל. גם שאר הדברים, והכוח שהבנתי כמה הוא משמעותי, אימוני כוח, שאני גם שומעת את זה כל הזמן מסביבי עכשיו, אבל גם אתם הכנסתם את זה חזק. אתם השראה, באמת, באמת. אתה השראה על זה שפתחת את הדבר הזה, ושאתה אמיתי וכן ווואו. ושושי השראה על התהליך שהיא עשתה. ממש, ממש, ממש. באמת. אני לא יכולה להרים את היד. מרימה, מחבקת אותך. ניגשת אותי 200 פעם. זהו.